חלק ב' לשיחה בין אודי לביני, אני אצמיד או פה או פה באחד הצדדים. את חלק א', אם פספסתם אותו, תתחילו ממנו, ואז תעבור לחלק ב'. אודי כגן, שואל את השאלות שלכם, של החברים שלו, של התיק שלו של עצמו. ואני מנסה במיטב יכולתי להצליח לענות, אני מזכיר לכולם, אין פה שום ייעוץ פיננסי, הכל שיחה בין שני חברים. מוכנים לזה? חלק ב', קדימה, מתחילים. עכשיו ציינת קרנות גידור, בוא נדבר על זה. 30% מקרנות הגידור עומדות לסגור את שעריהם בסוף השנה. אז זה מצליח הייתי. להם? מרבית קרנות הגידור, אם אתה מוציא את 2020, 2021, 2021, 2022, עשו ביצועים פחות טובים מה-SNP. אז, אז גם להם זה לא כל כך מצליח, להפך. הם לוקחים הימורים עוד הרבה יותר גדולים ממה שאתה ואני מוכנים לקחת, כי אין להם ברירה, כי כשהם במינוס 30% וה-SNP רק מינוס 20%, הם עושים דאבל דאון, אין להם ברירה, הם לא יציגו ללקוחות שלהם שהם עשו ביצועים פחות טובים, ואז אם זה לא קם בצד הנכון של הטרייד, נגמר. הם נשארים עם הכסף שהם הגיעו איתו מהבית וסוגרים את הקרן גידול. אוקיי, נעבור לעוד שאלה. <laughs> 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 אני אגב, רגע, בקפי. אני רגע רוצה להגיד לצופים, okay. זה דעה של שני אנשים, מה שקורה פה זה שיחה, באמת, אני לא יודעת, ש... כאילו... אל תיקחו מפה משהו ותגידו, מו, מיכה ואודי אמרו, אז זה זה. חבר'ה, אנחנו בני אדם רגילים, מדברים, כאילו... לא נראה לי שמישהו מקשיב לי, מיכה. לא, תתפלא, נראה שאתה ממלא אולמות, אנשים מקשיבים לך. לא בזה, לא בשוק ההון. אה, אוקיי. חשבת על לפתוח דווקא זה יכול להיות מעניין לעשות סטנדאפ הפיננסי הראשון. סטנדאפ הפיננסי הראשון. מה עושה אותו אז ככה שאתה יודע, לקחת לך פילח שוק אני לא רוצה, אני לא רוצה. אני דמות ביוטיוב לא עושה שום דבר פיזי. יש לי שאלה היא נראית כמו מדע בדיוני עכשיו אבל אני כותב שאלות כל פעם שעולות לי. בימים ירוקים, כן? כשהם קוראים. אסימוב. נניח שיש לך רווחים, אוקיי? אני כבר דיברתי איתך על זה, ואני רוצה לשתף נכון. את כולם. אני השנה התמודדתי עם הרבה אדום, אבל גם עם ירוק. עכשיו, הירוק שהיה לי, חלק ממנו, היה תשואות שלא האמנתי שאפשר לעשות אותן. 120%. אחוז. נקלעתי בעצם לסיטואציה שלא חשבתי עליה אף פעם, אוקיי? שיתפתי אותך בזה, ואני רוצה לשתף את נכון. כולם. מצאתי את עצמי עם מניה. שאני הרגשתי גאווה אדירה כי באמת מצאתי אותה מתוך זה, זה לא הייפ, זה לא ספק, זה לא חרטה, זה לא זה. מצאתי את עצמי ברווחים של 70 אחוז, ונורא נלחצתי. זה לא חשבתי שאני אעמוד בסיטואציה הזאת בחיים. טוב. ואני שומע אותך בסרטונים. היום כבר זה לא קורה כמעט, אבל היה לזה, היה כאלה שהיית אומר, חבר'ה, לק... להוריד את הקצפת. חבר'ה, ללכת לקנות... היום אני אומר טריילינג סטופלוס, <laughs> רק תצאו <laughs> לא להפסיד. <laughs> רק רק <laughs> לא להפסיד, איפה הימים <laughs> האלה? <laughs> אבל... נכון. <laughs> <laughs> זה כן שאלה מעניינת, כי עדיין יש פה משקיעים בתוך הערוץ, שיש להם עדיין מניות שהם משקיעים מהם מלפני ארבע שנים, והם עדיין ברווח וזה. יש משהו מאוד מלחיץ בתקופה כזאת להיות ברווחים גם. למה? כי אתה אומר לעצמך, רגע, עזוב 70 20 רווח. אולי מח שמונה עשרה, ואז יהיה שש עשרה, ואז יהיה זה. מצאתי את עצמי בסיטואציה עם מניה שאני מאוד מאוד אוהב, ומאוד מאוד, לא, לא נשתמש במילה מאמין, מאוד... אה, פה, פה תוכנס מילה. אה, מוכר אותה בלילה, מתוך פחד שמחר הולך להיות רלי אדום. <laughs> אה, ואז מכרתי, והיא עלתה ל-80. ואז מכרתי עוד, והיא עלתה משמונים לתשעים ולמאה ולזה, ונכנסתי ממש... לאיזושהי מצוקה שאני אומר, מה אני עושה בכלל? אני, אני לונגיסט, אני אמור, מה עשיתי כאילו? ומצד שני, זה בא מתוך כאב של הרבה כאלה שירדו לי וירדו לי וירדו לי. כשאתה אומר להוריד את הקצפת, מה אתה מתכוון? קודם כל, נשמע שעשית את זה, הורדת כל פעם חלקים מסוים. כאב, מיכה זה כאב מאוד. <laughs> אני יודע, אני יודע. תראה, דיברנו על זה בשבועות האחרונים די הרבה בערוץ גם. הרבה יותר קשה לקנות במחיר גבוה מהמחיר שמכרת. כי כמעט נפרה, היה לי אותה במחיר נמוך יותר. אבל תמיד לזה יש צד השני, והצד השני זה לא למכור, ושהיא יורדת כל פעם באותן מדרגות שהיית אמור למכור. עכשיו, בשוק שהוא במומנטום עולה, יכול להיות שכל מה שאנחנו מדברים עכשיו לא רלוונטי. המומנטום עולה, כל פעם תעלה את הסטופ, עזוב, אל תמכור אפילו, גם עכשיו, כאילו תעשה טריילינג סטופלוס. במצב שבו השוק, קם בבוקר ואתה יכול למצוא חברות ענקיות, כמו מטה, כמו גוגל, כמו נטפליקס, עזוב קטנות שאת, שאתה מדבר עליהן. חברות ענקיות, קמות בפרימרקט, במינוס 23 אחוז, או 20 אחוז, קרניבל קרוז, מינוס 23 אחוז בלילה. כמה אנשים הצטערו שלא מכרו את הרעלי? עכשיו, זה טבעי לא, כי אתה אומר בוא'נה, אני כבר... כל שכן כשאתה כבר מופסד, וזה עושה רע לי, וזה אפילו לא החזיר, ו... זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד שיקולים, אבל הם שיקולי, הרבה, כאילו בסוף אם אתה מנקה אותם והיינו מכניסים אותם לאקסל, היינו נפטרים מהרבה דברים הרבה, הר... הרבה יותר מוקדם. כי אם מניות כל אני... הזמן עולות ויורדות, טוב, זה בסדר להוריד את הקצפת, אלא אם אתה רוצה להחזיק את הבעלות הכי גדולה ever בחברה, להשתלט עליה, כמו שעושה וורן באפט, ולשב בדירקטוריון. אבל אם כל המטרה שלך זה להביא תשואה. אני חושב שבין שני הדברים האלה, הנה הלונגיסט שבתוכי קופץ. אם יש לי קונביקשן על חברה, עזוב את CCL עכשיו, CCL... עזוב, קונביקשן, אני איתך. קונביקשן על חברה. קונביקשן. בוא נדבר על טסלה אהובותינו, בוא נעשה את זה קל. קל. אם טסלה מחר תרד, אני עוד בכסף של פעם, כן, אז כאילו, אם היא תרד ל-550, בסדר? יפה. היום זה כאילו... 175. ما, 100, 175. <laughs> היא יורדת היום ל-175. כן. ה הנונגיסט שבתוכי אומר, מצוין. אני הולך להוריד, להוריד את ה-cost average שלי. זה בדיוק מה שאני הולך לעשות. אחרת מה אנחנו עושים? אם אנחנו, ואני אומר את זה פה, אתה יודע, זה, יש לך הרבה סרטונים שבהם אתה מדבר על חבר'ה, stop-loss, stop-loss. אני מסתכל, אני אומר, מה פתאום? אם אני אשים stop-loss על שלי, כל שלי, המס... אני עושה הפוך מכל ההיגיון. ההיגיון אומר שכשאני אדום, כשלא אני, כשהשוק אדום, אני קונה את הדבר היקר שלי, וכבר ראיתי אותו, מיכה, בטווח של השנה הזאת, עם כל הכאב. ראיתי איך נראים ראלים. אני חושב שכולנו ראינו איך נראים ראלים. נכון. רלים. אתה לא מספיק לתפוס את התחתונים שלך בכלל, אתה, נכון. אתה לא מבין בכלל מה קורה, חיכית היום. מה? מה? לא הבנתי מה קורה. וזה מתחבר לכל הדבר הזה שאומרים שיש שבעה ימים, עשרה ימים חזקים בשנה, נכון. כל הדבר הזה. כשאנחנו מתחילים לשחק עם הדברים האלה, עם הסטופלוסים וכל הדברים האלה, אנחנו בעצם מכריזים. אני... לא, לונגיסט במובן הזה של המילה. עכשיו, ברור שעולה בראש חברות כמו CCL, שבאמת, היא נמצאת בצרות צרורות, אתה יודע, זה לא... אינטל. אבל זה קשור ל... לתחילת השיחה שלנו, תבחר חברות שהן... אינטל? הם... המעסיקה הכי אני, גדולה בישראל לדעתי. אני, אני, אבל כשאני הסתכלתי על אינטל, ועניינה אותי, היה לי איזה שבוע על אינטל, הסתכלתי, אמרתי, אה, זה נקרא חברה מטה. לא מטה ההיא. מטה. לא, בסדר. Uh, אתה זוכר פעם אינטל אינסייד? תראה. אז היום אנחנו uh, רואים רייזן uh, אינסייד, נכון? והיום אנחנו רואים זה ו... יכול להיות שאני אגיד משהו ובעוד שנה אני אגיד שטעיתי, בסדר? אני מסייג מאוד מאוד את דבריי, אני אגיד מה אני מרגיש וחושב. אנחנו משתמשים במשפטים שהשתמשו בהם לפני עשר שנים, עשרים שנה, שלושים שנה. לא אשכח את הסיפורים שאבא שלי היה מספר, שהוא <coughs> היה הולך לטלפון הציבורי, כשהוא היה סטודנט. היה מחייג לאיזה מספר, שהיו מקריאים את המניות, ואז הוא היה יודע מה שאר המנייה. אחרי זה, הוא היה מתעדכן כבר בעיתון, התקדמנו לעיתון, היה קורא את המניות, אני אפילו לא יודע באיזה דיליי זה היה מגיע, וכו' וכו'. גם כשאני התחלתי להשקיע, היה לי איזה משהו קלוקל לחלוטין לפני 20 שנה, לא יודע מה. היום זה לא המצב. עכשיו, אם אתה בוחר... להגיד, אני לא מתעסק בזה, זה לא מעניין אותי, אני לא מתקין תוכנה, אני כאילו לא מסתכל, לא מתעדכן, לא רואה את הסרטונים שלי או של אחרים, זה ממש לא משנה של מי. לא נמצא בעולם הזה, זה לא מעניין אותי, אני משקיע בחברות הטובות, כל חודש מטפטף לשם כסף, נקווה שיהיה טוב, מאמין, לא מאמין וכולי. אז כנראה אין לך מה לשים סטופלוס, אבל גם יכול מאוד להיות תפתח בעוד עשר שנים את החשבון והוא יהיה בדיוק באותו מצב שהוא היה, כי... חברות האלה, כמו שהם עלו, ככה הם ירדו, כמו שהם ירדו, ככה הם עלו, זה ממש לא משנה. אבל אם אתה כן בעולם הזה, ואתה כן נמצא שם, ואתה כן יודע להסתכל בגרפים, ומה לעשות, אנחנו נמצאים עם הטלפון, ואנחנו יודעים כבר להסתכל על גרפים, המרחק שלנו בינינו לבין המידע התקצר בצורה משמעותית. המשחק נהיה פרי, יותר. יותר פרי, נכון. אז למה לא? למה, למה, ו, ועוד פעם, טסלה היא דוגמה מצוינת שבה אני מודה, ب... בצורה הכי ברורה שאפשר, אני לא מסתיר את זה, שאני חוטא לכל מה שאני עושה, במקרה שלה, היא המניה היחידה, החברה היחידה, שהייתי יכול, כבר היו לי התראות, למכור אותה 17 פעם, ולקנות אותה טוב, שוב, 10 אחוז פחות, 20 אחוז פחות, דווקא בגלל התנודתיות שלה. הייתי יכול להיות היום עם פי 3, פי 4 מניות ממה שיש לי, בלי להוסיף כסף, ולא בגלל הרעלים האלימים שלה. הרי לפני שבוע העליתי, אלה שבעת ממקריטים של טסלה, תס, תוסרטו אחד לאחד, אי אפשר להגיד שמשהו פה הפתיע, מה, לא ידעת שיהיה זה ידעתי וידעתי שאתה, כאילו, עכשיו אני לא אומר על הצעה, ואני יודע ש שבמקרה שלה, אני, בכוונה טסלה זה דוגמה טובה, כי כאילו אני גלוי איתה לגמרי, אני אומר, אני במקרה שלה חוטא לכל מה שאני אומר, אבל בכל האחרות, למה? מה, אתה לא יכול לפתוח גוגל פייננס בטלפון ולראות שה יורדת ויורדת? מה, למה להמשיך להחזיק? כי אני חושב שכאילו זה בדיוק מה שאמרת מקודם, יכול להיות שעוד שנה נדבר. אם יש דבר אחד שאנחנו יכולים להישען עליו, כן. זה להסתכל מה קרה בעבר. זה, זה המקום היחידי שיש לנו לעשות. את זה. אין בעיה. שה שה-SNP יעלה עכשיו 10% יעשה שיא חדש, לא שיא C... או כל הזמנים, שיא קטן חדש, יעבור את ה-4,000, תקנה שוב, תרגיש יותר בנוח. אבל כרגע הוא לא מצליח לעשות שום תצורה שמביאה אותי לאיזושהי תחושה. שזה, ותוך כך שאנחנו מדברים דרך אגב, ה-SNP רץ, ויש עכשיו רלי, והכל סבבה. זאת אומרת, אני אומר את זה בכוונה, דווקא כשירוק, לא, לא כשאדום, כי הכי קל להגיד כשאדום, אוי, אתה אומר את זה כי אתה בקפיצוליישן. אני אומר, אני לא יושב בדירקטוריון של החברה הזו. אני לא יושב בהנהלה שלה, הם לא משלמים לי משכורת. בסוף יש לי כסף שאני רוצה להגדיל אותו. אם אני יודע לעשות את ההגדלה הזאת, בהינתן ואני יודע. אם אני לא יודע, אז תעודת סל, ובואו נשתחרר מזה, זה קל. אבל אם אני מרגיש שאני יודע. מה, כל עשרה עשרים אחוז, מה, ככה אנחנו מבטלים אותם? לטעמי, לדעתי, כי היום אנחנו מעודכנים, בוא'נה, היום אנחנו יודעים, תראה, בסיכום השבועי, דוגמה, בסדר? בסיכום השבועי דיברנו על זה שאופק פלאס ביום רביעי הולכים לעשות ישיבה להוריד את כמות הדלק. ידענו גם שהדלק יעלה. מה קרה ביום שני בבוקר? הדלק עלה בחמישה אחוז. תחשוב מצב אחר לפני עשרים שנה, לא היית יודע, נכון? היית אומר, אה, כן משקיע בדלק, לא משקיע בדלק, אני לא יודע. עכשיו זה לא רק הערוץ שלי, זה גם ערוצים אחרים, זאת אומרת, זה בטוויטר שאני משתף, לעקוב אחרי כל האנשים, לא צריך אותי בשביל לעקוב אחריהם, או בטלוויזיה, זאת אומרת, המידע היום קיצר מאוד את המרחק בינינו לבין להיות משקיעים איזה, איפה ההבדל? ההבדל זה הפסיכולוגיה והידע שלנו. הנגישות שלנו לא, לאותו, לאותה היסטוריה, לדעת שקורים כאלה תהליכים, לדעת איך להתמודד איתם. ועל זה אנחנו מנסים לכפר, אני מנסה לכפר דרך הערוץ, אתה יודע, לנסות להביא לנו כמה שיותר. אז אני ח עוד פעם, זה הבדל של גישות, כאילו, אה, והבדל, אה, פה כן יש אמונה, כן? שלא לא, לא קשור למניה, אלא אה, בעצמך, בעצם. ואני חושב שזה קשור מאוד, אני חושב שכל השיח הזה בעצם, הוא שיח טריידרי, במהות שלו. אה, אני למשל לא ארגיש בנוח, וזה לא קשור לפחד, זה לא קשור לאומץ, או איזה יכולת ללחוץ על הכפתור, זה קשור ל, לטבע. לא רוצה לעקוב אחרי מה שקורה בדלק, לא רוצה לעקוב אחרי קומודיטיז כאלה או אחרים ותמורות פוליטיות, גיאופוליטיות שמסתובבות, כי זה לא, לא מה שמעניין אותי. מה שמעניין אותי זה לראות חברה, לראות את התהליכים שהיא עושה, בדיוק כמו טסלה, להמשיך הלאה וללכת, ואולי בעוד עשר שנים, חמש שנים, ארבע שנים, להגיד, יא, yeah, אני זוכר, ולהמשיך לקנות, אם אני כמובן מאמין בדבר בו. הזה. פשוט גישות, כן. נכון, נכון, זה מה שיפה. כשאני רואה לייבים, אני רואה אנשים כותבים, אתה יודע, במהלך הלייב, מיכה, בבקשה נטפליקס, מיכה, בבקשה אינטל, מיכה, לפעמים, אני מסתכל על זה ואני אומר, בבקשה מה? בבקשה מה? כלומר, בבקשה מה קורה איתה היום? עכשיו אני אומר, רגע, מה, בן אדם הזה נמצא בטרייד על נטפליקס? או מה אני רואה שעשוי לקרות איתה, עלול לקרות איתה, כאילו... נכון, לא ברור, זה בעצם הרצון הזה של הדעה של עוד מישהו, כאילו, כן? כי בסוף אתה לבד. כי כל מה שאתה אמרת עכשיו, ואני מסכים איתך מאוד, וזה תלוי אופי ותלוי הדרך שבה רוצים לעשות את ההשקעות, בסוף אתה לבד. אם ]耶파. קנית בים, או נטפליקס, או מטה, או טזלה, או אפל, או לא משנה מה, אתה לבד. אם זה יצליח, אתה הגיבור, אם זה יורד, אתה מתבאס שלא היה לך את מי לשאול. ו, והשאלות האלה הן שאלות מאוד חשובות, ו, ולא, ואני אומר את זה גם, אני לא אומר את זה בקטע של הדיסקליימרי, אני באמת מביע את מה שאני רואה ומה שאני מבין. יכול להיות שאני טועה ב-180 מעלות, אני כאילו, בסוף גם אני בן אדם, לא הגעתי מה, אני אומר את זה סתם, לא הגעתי מהעתיד, אני לא באמת יודע אם נטפליקס יצליח לה עם מכירת הפרסומות. יכול להיות שזה יהיה בוננזה, והיא חוזרת ל-alltime-i תוך חצי שנה, ויכול להיות שזה מה שיקריס אותה. כן. הרי היא צמחה מבלוקבאסטר, אתה זוכר? ברור, מחלוקת DVDים. בדיוק, כשאתה מסמן, ברור. אני זוכר בארה״ב היה קטלוג, למי שלא יודע, ת, ת, תעשו את זה גוגל, זה ההתפתחות, אתה מסמן כמה דיסקים אתה יכול להתקבל איזה באיזה עשרה דולר, איזה מאה דיסקים, אני זוכר, זה היה מטורף. <laughs> ברשותך, אני מכיר המון אנשים שרשומים לערוץ. הם כאילו, אני מיודד עם הרבה מאוד אנשים שזה, והרבה בני משפחה. Uh, יש לי שאלות ממאזינים. או, oh, בבקשה, קדימה. אני גם uh, אקריא אותם, את השאלות ממאזינים, זה מגיע לי בתגובות פה, אני תמיד לוחץ. <laughs> uh, יש לי כמה שאלות uh, מאוד פשוטות ומאוד מעניינות. ריבית דריבית. כן. אומרים, ריבית דריבית, אני מבין שאנחנו מדברים על חיסכון, שיש בו 2%, אז ה-2% הופכים להיות ריבית דריבית, על ריבית דריבית. איך ריבית דריבית עובדת במניות? אין בזה בכלל היגיון, כי בעצם יש לי 100 מניות של חברה, הערך שלהן עולה, איפה הריבית דריבית? הריבית דריבית, כשאתה מסתכל במניות, זה המיצוע או הדולר קוסט אייבריג'. אוקיי, אז זה לא שאם קניתי 100 מניות, לאורך הזמן הם עושות דריבית דריבית. הם לא. ברור שלא. מה זה הם לא? יש את המחיר קנית? יש את המחיר שמכרת? תחבר את הקו? זה התשואה. איפה אתה עושה ריבית דה ריבית? בשני אזורים. אחד אם אתה עושה דולר קוסט אבריג' ואז אתה בעצם מגדיל את הפול ואתה נהנה או ממיצוע למעלה או ממיצוע למעלה, למטה או למעלה של המחיר הממוצע, או באפשרות נוספת, לא, באפשרות נוספת, זה דיבידנט אינווסטינג. שזה קורה בפלטפורמות, אני לא יודע אם בישראל אפשר לעשות את זה, לדעתי אפשר, לא יודע בעצם, שבעצם במקום לקחת הביתה את הדיבידנט ושיהיה לך אירוע מס, בדיבידנט לקנות עוד מניות של החברה. הבנתי. ואז אתה לא עושה דולר קוסט אברידג', הדיבידנט עושה לך דולר קוסט אברידג', ואז אתה נהנה מהריבית דה בעצם מהתופעה שבה... שבה אתה מגדיל בלי להוסיף כסף, זה פשוט, זה פשוט שני משחקים שונים. אבל איך בא ה-cost שלי, אני בעצם עושה ריבית דה אם קניתי עשר מניות בעשרה דולר, כן, ועכשיו אני קונה אותן בחמישה דולר, הקוסט cost שלי יורד, נכון. איפה ה-rיבית כשהריבית שברג... דה ריבית קורית, לא בשלילה, בשלילה לרעתך היא כמובן איזה, בעלייה. כי בעצם עליה. מה קרה עכשיו, המחיר הממוצע שלך ירד. זאת אומרת, להגיע לברייק איבן, אתה לא צריך לחזור ל-10, אתה כבר צריך לחזור נגיד ל-7.5, נגיד אני יודע לך איזה בחמש, <אז> יהיה לקל במתמטיקה. כבר מ-7.5 אתה רווחי. עכשיו נגיד <אז> אתה קונה שוב ב-7.5, יש לך פי שלוש מניות במחיר ממוצע נמוך מהמחיר הראשון. והתאוצה גדלה. ככל שאתה עולה, כי בעצם... אבל בעצם צריך לחכות ש... בשביל שזה יקרה, צריך לחכות שהמנייה תרד, או שאתה מדבר לאורך לא... לא. כל הסולם, זאת אומרת, גם אם זה הסולם. 10 דולר, ב-12 דולר, ב-16 דולר, עד בשאיפה הגעתה ל-100 דולר. נכון, אז דולר קוסט average אפשר לעשות כל תאריך, פה פנסיות, קרנות השתלמות וכולי, כל תאריך נקוב, אתה שם באותו סכום, קונה קבוצת מניות, ואז הכמות... היא תלויה בסכום ולא תלויה בכמות, זאת אפשרות אחת, או אפשרות שנייה לבוא ולהחליט נקודות מחיר. 250, 300, 300, כשהמניה מגיעה למחיר הזה, אתה קונה בסכום מסוים. אם זה לא יקרה היום, זה יקרה רק עוד חצי שנה? אז חצי שנה יושב לך מזומן. שגם הוא מאבד בגלל אינפלציה, אבל זה כבר דיון אחר. <laughs> זה <laughs> שאלה אחרת, <laughs> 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 של צופה אחר. זה צופה אחר. אוקיי, אני מקווה שהמאזין נדב <laughs> כאילו <laughs> משהו. <laughs> עוד שאלה ממאזין, אתה מאמין בגיוון השקעות? מה שקראנו, איך קראנו לזה פעם שעברה? גיווניישן. גיווניישן. בטח. או שאלתו המלאה, קיבלתי כסף בירושה. אוקיי. מצטערים. תאורטית. מצטערים על ה... מצטערים שלך. כן. לא, לא, זה בן אדם שלא מת, זה בן אדם שפשוט נותן את הכסף שלו. בעודו בחיים. בעודו בחיים. איך אתה היית משקיע אותו? 50% בבורסה, 50% בנדל"ן, 25%, 100% מה שנוח לבן אדם. עכשיו, אני כבר אמרתי למאזין, אמרתי לו, אני יודע את התשובה, אבל אני אשאל את מיכה בכל מקרה. לא, אין פה התשובה הנכונה היא, זה תלוי בך. נכון? זאת התשובה הנכונה. שמע, יש אנשים שגדלו, אבא שלהם היה איש נדל"ן, אייל נדל"ן נקרא לזה. אבא שלו היה אייל נדל"ן. הסיכוי שהוא <laughs> ישקיע פחות מ-50% בנדלן שואף לאפס. מצד שני, היה מישהו שאבא שלו היה וורן באפט, <laughs> וכו' וכו', והסיכוי שיש, כאילו, אין, אין לזה תשובה. אם עכשיו הייתי יודע ששוק הנדלן רותח, ואת הירושה, אני יכול תוך שנה להכפיל פי שתיים, ושוק המניות מג'עג'ע, בוא נשאל את השאלה ככה, מה היית עושה? <laughs> אבל אתה מאמין בכלל בגיוון? בגיווניישן? כל עוד אפשר להראות את התשואה בצורה ברורה, כן. איפה הבעיה שלי בחלק מההשקעות, שכשאני שואל את השאלה, אתם יכולים להראות לי את התשואה, מתחילים ה... כל איזה התירוצים, או ה... כן, ראינו מצגת. אני אומר, אוקיי, מצגת זה מהעולם של רכבים חשמליים, זה לא מהעולם שאני אוהב. מה זה מצגת? אמרו לנו שבעוד שנתיים יקרה זה וזה. אני אומר, אוקיי, אבל איך קבעו את זה? אה, זה תמיד ככה. ואז זה מתחיל, כאילו, ואז זה לא עניין של גיוון, אני בעד גיוון, אין לי בעיה, כאילו... אבל גיוון לחוזקה, לא גיוון לחולש, לחולשה. זאת אומרת, אם אתה יודע להגיד שאתה מגוון... כדי לצמצם לעצמך את הסיכון, אבל עם דברים טובים, אין בעיה, תגוון בכיף. אבל אני אני מוצא את זה לפעמים בשאלות של הגיוון, אפרופו גיווניישן, שקונים נגיד סקטורים לא טובים. מה זה לא טובים סקטורים? שאתה יודע שבחצי שנה הקרובה לא יהיו טובים. למה אתה יודע? כי מעלים ריבית, כי... ווטאבר. לקנות אותם לשם הגיוון, זה אני לא מבין, זה בערך כמו להגיד, בעוד שנתיים אמרו שאני אקבל איזושהי תשואה. איך קבעו את זה? אוקיי, בשיחתנו הקודמת, שאלתי אותך שאלה שאני לא מרגיש שקיבלתי עליה תשובה מסוימת. בבקשה. אחר כך ראיתי גם בתגובות שיש עוד צופים שכתבו כאילו חבל, זה לא היה על השאלה לגמרי וזה. זו שאלה בסיסית, אני שאלתי אותה פעם שעברה, אני הולך לשאול אותה למען אותם נפשות אורות. חופשי, חופשי, אתה תרגיש חופשי. שוב, אני אשאל אותה באותה דרך. עשינו הכל כמו שצריך, מיכה. השקענו, היינו כל אחד והדרך שלו, לונגיסטים, שירותיסטים, מה שאתה רוצה. 음, טריידרים, סווינגרים, הכל. עשינו את הכל כמו שצריך. הגענו לגיל שבו החלטנו שאנחנו מודיעים בעבודה, <laughs> או לא יודע מה, חבר'ה, I'm out. איך אנחנו כרגע חיים מהכסף שיש לנו בשוק ההון? ואני רוצה להיות רגע מאוד ברור, אני אתן פה אה, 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 מין דבר שכזה אה, למשה, יש... אלף מניות של טסלה, אלף מניות של גוגל ואלף מניות של זה, השווי של הכל ביחד, ארבעה מיליון שקל. האיש בן ושבע, איך הוא חי מהכסף הזה? אז לדעתי אמרתי את זה פעם קודמת ואני אגיד את זה שוב, שיהיה ברור, משה, צריך <laughs> לשבת עם איש מקצוע, ואני לא אומר את זה שוב בקטע של הדיסקליימר, כי למשה יש נכסים נוספים, ובעיקר למשה יש הוצאות. ما, מה זה אומר לקלקל את עצמנו מהמניות? הרי המניות האלה זה נכס. עוד פעם, אנחנו לא יושבים בדירקטוריון, אנחנו לא המנכ״ל של החברה. יש לנו נכס. קל לנו נורא להגיד נדל"ן, נכון? נדל"ן משלם לי שכירות? קח את ה מיליון, שים על מניות שמחלקות דיווידנד, קיבלת שכירות, אבל לא בטוח שזה מספיק לך. יכול להיות שאתה צריך תשואה. יכול להיות שזה שנה שהארבעה מיליון יכול להפוך לחמישה מיליון. יכול להיות שבכלל זה לא מספיק. הכסף שאתה תקבל... לא מספיק ובכלל אתה צריך לעשות דאונסייזינג, אתה צריך למכור את הבית ואז ההון שלך משתנה. הפתרון, וגם אייל דיבר על זה בשיחה שעשיתי איתו לפני השבוע, שבוע או שבועיים, היא ככל שהגיל מתקרב לגיל הפנסיה, להוריד את הסיכון, כל המניות שציינת הם כמובן בסיכון יותר גבוה, ולחכות לנקודה שבה יש לך תשלום חודשי קבוע מההון שלך. התש, הה, הביטוי של זה, זה מניות דיווידנד לדוגמה. עכשיו, נתת, במסגרת הגיווניישן יש לנו את דוגמת הנדלן, נכון? אתה לא חייב, אם יש לך 4 מיליון שקל, אתה יכול לקנות נכס, או שאתה יכול להשקיע במניות נדלן, שחלקו לך דיווידנד חודשי, 4 אחוז, 4.2 אם לא טועה, או ריאלטי כזה, 4.2 אחוז תשואה, 30 שנה הם נותנים, זאת אומרת הם לא עצרו אף פעם, להפך הם קוראים לעצמם חברת הדיווידנד החודשי. קיבלת, אתה לא מתעסק עם סוחרים, לא מתעסק עם מתווכים, לא מתעסק עם צ... פיצוץ מיזיון. עכשיו, זה פתרון אחד. יכולת של יוצאו יועץ פיננסי, הוא יגיד, רגע, רק שני מיליון תשים על זה, כי זה מה שמספיק לך לתשלום החודשי, אפרופו הוצאות מול הכנסות. שני מיליון האחרים, בוא נגוון עם משהו שייתן לך אולי קצת יותר סיכון, אתה לא צריך את זה כי יש לך כבר משהו שמשלם, אבל ייתן לך גם סיכוי. ולכן זה מאוד תלוי בן אדם, לא התחמקתי מזה, אז עניתי לדעתי את אותה ת הוצאות של אחד זה לא הוצאות של אחר, אם מישהו ההוצאות שהוא יתרגל אליהם זה 50 אלף שקל בחודש ואחר 5 אלפים. אני חושב שמה שלא מובן פה, כמובן... לא, אה, לא, תחדד, מובן, זה בסדר. שמה, אני חושב שמה שלא מובן פה זה שכולנו נמצאים באיזשהו מרוץ. האם יש לי את המניה הטובה? האם יש לי ממנה מספיק? מתי לקנות אותה? מתי היא עולה? כשאתה מסתכל, וזה כבר מקום מאוד מאוד טוב, כי כולנו דואגים, הרי אנחנו לא בעתיד. עכשיו רוצים אותם ולכת מחר לקנות איתם פלאפל, אלא אנחנו רוצים לעתיד אותם. חו. ואז אתה אומר, רגע, רגע, אבל בעתיד, אני מדמיין את עצמי בגיל 60, מה אני עושה? אני קם בבוקר, ואני אומר, רותי, מה צריך? אני צריך זה, אז אני מוכר טסלה אחת. זאת אומרת, זה לא עובד ככה. חו. זה לא הדרך, כי בסוף, כמו שאתה אומר, זה השקעות, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה שזו ריזיקה גבוהה מדי. להחזיק את הנכסים האלה ככה, ועכשיו אפשר להעביר את ההון שלנו וללכת לדברים הרבה יותר סולידיים. אפרופו מה שאמרת מקודם, הדוגמה של איילה הייתה בעצם, אם בן אדם הוא בן 60, זה 60 אחוז אג"ח. אג"ח, נכון. כן? שזה נשמע לי כרגע, זה עושה בי חלחלה כשאני שומע את ה... הדבר הזה. לא... אז כאילו על... אנחנו לא בני 60. נכון. עכשיו... אז בעצם אנחנו מזיזים בוא, את ההון שלנו. אפילו, של אפשר אני... לחד... אפילו אודי אפשר לחדד את זה עוד יותר. יותר. מבנה ההוצאות, וזה גם הסיבה למה התחלתי בשבועות האחרונים להתעסק עם uh, תחקיר הפנסיה. אולי בארצות הברית זה הרבה יותר בולט ובישראל זה לא בולט. הגיל שלנו עוד ראה את הורים שלנו, יוצאים, חלק, לפחות אלה שהיו שכירים, יוצאים לפנסיה מסוג מאוד מאוד שונה מהפנסיות שלנו. אני לא נכנס לכל התקנה הזו, הסעיף הזה, שכולם חתמו ועברו וכולי. הגיל שלנו וצעירים מאיתנו, אם אנחנו לא נדאג להגיע עם הון מספיק גדול בגיל 67, המשכורת שלנו, הכסף שייכנס לחשבון, ייחתך ב-50 עד 60 אחוז. עכשיו, גם אם הבית יהיה שלך, לצורך העניין תגיד, בואנה, אין לי משכנתה, הכל טוב, אחלה. כמה עולה ארנונה? כמה עולה חשמל? כמה עולה מים? כמה עולה זה, כאילו... הרבה מאוד מההסכמים, אתה יודע, אנשים לא, לא, לפעמים לא, בגלל זה זה חשוב להיכנס לפנסיות ולהבין, כל מה שהוא בונוסים, הוא לא תמיד מקבל את העברות כסף לפנסיה כמו שצריך. שעות נוספות, יש כל כך הרבה לוליינות שנעשתה, שוב, לא בכוונה, אלא בסוף, חברות עסקיות מנסות לצמצם את ההוצאות שלהן, זה נורא פשוט, על מי הן עושות את זה? על חשבון העובדים. מה לעשות? ואם אנחנו לא נדאג... בגיל צעיר להבין את זה, ככל שאנחנו יותר צעירים, גם אני לא הבנתי את זה בגיל 20, הייתי מבין את זה, ברור שזה מצב היה אחר. אבל להבין את זה שאנחנו נגיע לגיל פנסיה, וארבעה מיליון שקל שתיארת שיש למשה, לא בטוח שזה מספיק לו. זה נשמע נורא מוזר, אבל לא בטוח שזה מספיק לו. כן. אוקיי, רגע, האם יש פה שאלות של מאזינים איזה? כן, יש פה שאלה על גפים, אתה מוכן? גפים, קדימה, לעלות גרף, מה אנחנו זה? למרות שאני שוב אומר, חבר'ה, לכו לאקדמיה. <laughs> אבל כולנו למדנו באקדמיה ש-80% מהגפים נסגרים. נכון. למדנו את זה לא רק באקדמיה, למדנו את זה וזה. אז מה והבוקר, שאני עושה לפעמים... והבוקר טסלה הוכיחה את זה? והבוקר טסלה הוכיחה את זה, סגרנו את הגפ, תודה לאלה, אני מקווה שבעלייה <laughs> לא תפתח עוד גפ. היא כבר <laughs> ב-246. <laughs> וואלה. זה אחרי שהיא עלתה מ-241. <laughs> כן כן אני הייתי אצלה כן, כן. ב-242. <laughs> ביקרתי. <laughs> ביקרתי אותה ב-242. כן. 80% מהגפים נסגרים. 80% מהגפים נסגרים, זו שאלה טכנית לחלוטין. אני, באופן אישי, אני מחבר את השאלה של הבן אדם, אבל אני, באופן אישי, כשאני עושה פונדמנטלס, הרבה פעמים אני, בחלק מהדבר שאני עושה, אני מסתכל אחורה, על גפים, אחורה אחורה אחורה, אחורה פותח את הגפ דיטקטור, מסתכל על גפים אחורה ואומר לעצמי, מה זה יש לה 50 גפים מתחת. עכשיו, לא קרובים, היא לא ב-140 ויש לה גאפ ב-126, יש לה גאפ ב-14. אבל יש כמה, אתה מכיר את זה, יש כמה כאלה. בסדר. אז, כלומר, יש חוק התיישנות על גאפים, מה אנחנו, מה, או שתמיד לנצח אנחנו אומרים... תראה, אני אגיד את זה ככה. זה מאוד על ה-OCD בינינו זה מאוד מטריד. זו שאלה מעניינת, אני אסביר למה היא מעניינת. כי בעיקרון, ככל שהגאפ... רחוק יותר וישן יותר, סיכויי הסגירה שלו הולכים וקטנים. Mm -hmm. זה עדיין 20 אחוז, זה עדיין 20 אחוז, אבל יכול להיות שהוא בחלק היותר קטן של ה-20 אחוז, הוא ב-1 <אח> אחוז סיכוי. <laughs> אבל תראה איך הוא מגדיל את הסיכוי שלו. תחשוב על זה כמו עוצמה של מגנט. ככל שאתה יותר מתקרב למגנט, המגנט מפעיל עליך כוח גדול יותר. כשאתה ב-100 והגפה ה-14, העוצמה חלשה. אם אתה תתחיל מגמת ירידה ואתה עכשיו בחמישים, בואכה ארבעים, בואכה שלושים, המאגנט הזה מושך. ואז אתה תסגור את הגאפ שלפני 15 שנה, תגיד, יואו, אני לא מאמין, 80% מהגאפים מה נסגרים, הגאפ הזה נסגר, איך הוא נסגר אחרי 80 שנה? איך הוא נסגר? ככה. אבל כשאתה כן. במאה, עולה ל-200, עולה ל-300, ה-14 כל כך חלש, שאיזה. האם מניות לא עושות סיבוב uh, around the world? ברור שהן עושות, נו. עושות. כן, אז גפים okay. נסגרים, 80 אחוז זה אומר ש-20 אחוז לא נסגרים. אבל כמו שאנחנו רואים ב-day to day שלנו, בסוף, ככל, בעיקר בגלל התנודתיות המאוד מאוד חזקה ששינתה את השוק, והשוק היום הוא מאוד שונה. איך אני אומר? זה לא השוק של סבא שלך. השוק היום מאוד שונה, הוא נשלט על ידי מחשבים, הוא נשלט על ידי הרבה מאוד פעולות, הוא נשלט על ידי אופציות שמשפיעות מאוד על התנועתיות, בעיקר כי מישהו צריך לאזן כל הזמן את האופציות האלה, זה... יש ערוצים שלמים שרק מתעסקים בדברים שאני אפילו כבר לא מבין. את היחסי דלתאות, והגמא, והקולרים, כל מיני דברים ש פי מורגן קונה, קולרים מסוימים כדי, לה... משהו באמת, דברים מוטרפים. ולכן זה ממש לא שוק טריוויאלי יותר לבוא ולהגיד, אה, זה כמו פעם, כי זה כבר לא. ואולי הכי פשוט, זה באמת, כמו שאתה אומר, או להאמין בחברות, או לקרוא את ה-S&P 500, וזהו, עזבו נכון. שטויות. נכון. נכון. יש ימים שאני אומר לעצמי, מה מה, מה עשיתי? ירד המניה ב-14%, ה-SNP ירד ב-1.2%, נכון. דפוק בסבל, למה לא נכון קונה את ה-SNP? מה אני מבלבל במוח בכלל? מה אני זה? אבל אני אוהב את זה יותר מדי. יותר מדי אוהב את זה. זה כיף. יותר... זה... תראה, מעבר זה אני למשחק אני את... עצמו... אני יותר מדי אוהב לדעת על החברות האלה. יפה. וזה אחד הדברים שלאורך, אתה יודע, גם הערוץ מקבל את, ה... את ההתפתחות שלו בשנה וחצי. זה עוד אותו שנה וחצי. Uh, החלק היפה, אני לפחות מאוד נהנה בו, זה, זה שזה הפך להיות בעצם סיפורי, לא רק, יש את הגרפים וזה נורא אנליטי וברור, אבל אתה פתאום רואה את העולם מזווית מאוד מאוד שונה. פתאום אתה מבין כל מיני דברים שלא קשורים בכלל, איך הדלק משפיע על הסכמי שלום בין מדינות. כל מיני דברים, איך האופק ורוסיה ואוקראינה וכל מיני דברים שהם נוראיים, אבל ודווקא מה, מהזווית הכלכלית, זה, זה, וזה, וזה, וזה סופר מעניין, וזה גם מה שאני לפחות בערוץ, בזמן, אני אומר, זה גם חלק מהאבולוציה של הערוץ, מנסה להביא את הסיפור מאחורי, כדי שכולנו נוכל ללכת ולהגיד, בואנה זה נהיה מעניין, נהיה מעניין להבין, וואי, נייקי פותחת חנות, אנשים עומדים פה בתור, מעניין למה הם עומדים בתור, מה, מה הקטע? כאילו, יכול להיות שזה אומר שהמנייה תעלה, יכול להיות שיש ביקוש, יכול להיות שפה, פתאום אנחנו חושבים על זה בצורה מאוד שונה מאשר להגיד, מניית פייקי, אתמול דיווחה תוצאות לא טובות והמנייה ירדה ב-10%. נכון, נכון. עוד שאלה אחרונה אני רואה פה, של זה, שאלה תיאורטית. של צופה או צופה. מישה, של צופה, שאלה תיאורטית, נניח קניתי 50 מניות של חברה, באלף דולר. אוקיי. אחרי חודשיים... רגע, זה כמו שתי מכוניות נוסעות אחת מתל אביב לחישון אחת מתל אביב. רגע, חמישים מניות. חמישים מניות, חברה באלף דולר. כן. אחרי חודשיים ההחזקה שווה אלף חמש מאות דולר. אוקיי. אבל אני מרגישה... אה, זה קצת טובה לשאלה שלי. אני מרגישה שהמנייה עומדת לרדת, כן? האם תאורטית כדאי לנקור הכל בגבוה, לחכות לנפילה ואז לקנות שוב את המנייה? כי על פניו זה אומר שקניתי יותר מניות בכסף שהרווחתי. אתה זוכר שאלתי אותך פעם גם שאלה דומה? נכון. על האם ההיגיון של בעצם... שאלה מובנת, לא? ברור. זה נקרא שיטת מכונת הכביסה. שיטת מכונת הכביסה אומרת, תמכור בגבוה, תקנה בנמוך, תמכור בגבוה, תקנה בנמוך. יש רק בעיה עם השיטה הזאת, מניסיון שלי. נכון. יש רק בעיה אחת. תקריא שוב את השאלה ואנחנו נצבע את המילה הבעייתית. אני מרגישה ש... אני דרך אגב מרגיש שהמניה תגיע לאלפיים. בוא נשאל את השאלה עכשיו, שנינו, מה זה רגשות? אם שמת, אחלה... קיבלת החלטה, אני אומר קיבלת כי זה מצופה, קיבלת החלטה שאם זה יורד ממחיר 1,500, זה יורד ל-1,000. אז זהו, קיבלת את ההחלטה. אה, למה להכניס רגש בפנים? קיבלת את ההחלטה ש-1,500, אם זה, זה מידרדר מ-1,500, זה יורד ל-1,000, קיבלת החלטה, צי. קיבלת החלטה כבר, מה זה משנה? המוח שלך רק יצדיק את ההחלטה הזאת כל הזמן. כשזה עולה, תגידי לעצמך, זה עוד, שנייה יורד, זה עוד שנייה יורד, זה עוד שנייה יורד, זה כבר באלפיים, זה עוד שנייה יורד, את לא תקני שוב, כי זה עוד שנייה יורד. אם לא תמכרי ב-1,500, זה 1,000, יאללה, או... היא תצטרך למכור ב-1,500, עכשיו אני אמכור, זה כבר ירד ב-100, 1,300. טוב, עכשיו בטוח אני לא אמכור, זה 1000, להפך, אני אקנה עוד. עכשיו, אתה יודע שזה מגיע ל-1,000, אבל אתה תקנה עוד. למה? כי כבר, כאילו, ולכן... הסטופלוס כמה שהוא נשמע רע, כאילו אתה אומר זה לא לונגיסטי, זה לא לונגיסטי? מה זה? אני חושב שהשיטה הזאת היא שיטה טריידרית בכל מקרה. זאת אומרת ברור, למכור ולקנות זה שיטה טריידרית. נכון. אבל אני לא חושב שיש כזה דבר לונגיסט באמת. זה ההוטטייק, זה ההוטטייק. אני אגיד לך עוד כמה שנים אם יש. לא, כי בסוף, תראה, אילון מאסק, כשהוא רוצה לקנות את טוויטר, מה הוא עושה? מוכר מניות של הוא טסלה? טוויטר, הוא מוכר מניות של טסלה. מה, הוא לא לונגיסט? הוא צריך 40 מיליארד דולר, אתה מה, יודע, זה לא... אז, אז אני צריך נכון, עכשיו לא, לממן קייטנות, לא, לא. מה הקשר? הוא לא לונגיסט? כל החיים שלו הוא בטסלה, אתה מסכים איתי? אי אפשר להגיד שהוא לא מושקע שם? לא. <laughs> מוכר. כן. ואחרים כמוהו, זאת אומרת, גם המשקיעים שהולכים, הלכו איתו במדבר, בסוף... מכרו חלק מהמניות, לקחו חלק מהסיכון, הורידו חלק מהסיכון מהשולחן ואמרו לעצמם, זה לא פוגע בקונביקשן שלי בחברה. זה לא פוגע, זה בסדר גמור. עכשיו, אותה אחת ששאלה ב-1500 אם היא לא רוצה למכור הכל, אפשר חלקים. אפשר... כל אחד מגבש לעצמו את השיטה, אבל לא צריך להרגיש רע אם לקחת רווחים. איך אומרים, אף אחד לא הפסיד, אף, אף, אף פעם אף אחד לא הפסיד מלקחת רווחים. אני יכול לטעון אחרת. אם שמה? המנה הזאתי עולה בעוד 20%, אחוז, 30%, אחוז, אז... יפסיד. הוא הפסיד. הוא הפסיד כסף שהוא לא בידיים שלו. אם ידעת ש... אבל עכשיו אתה בחוכמת הבדיעבד. נכון, אבל זה תמיד חוכמת הבדיעבד. יש לך גם פומו, גם פומבו, וגם לא? זה. אז בגלל זה, אומרת... למה? אתה, אתה חי את השוק כל יום בשביל היום הבא. תחשוב על זה ככה, אם אתה מוריד רווחים, יהיה לך את היום הבא? אני עד היום מצטער על uh, טסלות שמכרתי. גם אני, אז מה? בגלל זה הפסקתי, וזה טעות. זה... אבל בגלל ביטי. זה הפסקתי וזה טעות, אני מודה שזה טעות. <laughs> אתה צריך למכור. השאלה אם כשאתה מוכר, אתה עוקב כדי לדעת, אתה קובע לעצמך מתי אתה נכנס. וזה לא תמיד עושים. מוכרים, שוכחים ממנה, ואז היא פתאום באמת עולה. יאללה איך היא עדיין. יא, רציתי לקנות אותה שכחתי. אם שכחת אז לא רציתי לקנות אותה מה עכשיו שכחת נו באמת. כן זה נכון שעובדים עם הכלים האלה. כמה זמן אנחנו מדברים זה לא יודע לחלק את זה אפילו לשתיים אני לא יודע מתי התחלנו יש לנו פה אה, רק שעה 35. Okay. <laughs> אוקיי, אז, אז אנחנו נגיע לסיום, אני, אני, אני חושב שאי אפשר אתה, לסיים. אתה מנהל לדבר. את האירוע, אתה יודע, אני, אני רק... מנהל תאירוע, אני מנהל את האירוע, אני כנראה מנהל אותו לא טוב. <laughs> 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 אני חושב שבאמת אי אפשר לסיים בלי לדבר על תחקיר הפנסיות. <laughs> אני כבר דיברתי איתך על זה, אני, אני חייב לומר שהוא זעזע אותי. אני כן אומר, אני אחסוק פה על עצמי, היה לי... אני הגעתי עם בטן מלאה בכל מקרה. אני עד לפני אה, אה, שנתיים לא הסכמתי לעשות פנסיה. אני כמובן עצמאי, mm -hmm. יש לי חברה, לא הסכמתי לעשות פנסיה, מתוך, מתוך אותו עולם שאני מעמיק בדברים וקורא, ואני קראתי המון דברים, עזוב שנייה את מה שקורה בכלל, אני מדבר איתך כן. על פנסיה בכלל, כן? קראתי המון דברים שבאים ואומרים, שגרמו לי לשכל, שהקשיטה של הפנסיה, לא תוכל לעבוד בשנים הבאות, ויש לזה המון היגיון, אני רק אסכם אותו, ההיגיון בעצם אומר, הבטם ליין אומר, שכשההורים שלנו התחילו לעבוד, הם התחילו לעבוד בגיל 21 הישר מהצבא, נכון. הם מימנו את האנשים שפרשו בגיל 77, ולצערנו נפטרו בגיל 70 עד 75. היום אנחנו נמצאים בעולם שעד שאתה מוצא את עצמך בהודו ועד שהחלטת אם אתה בעצם זה ואתה עושה ילדים בגיל 48 אתה מתחיל נכנס לשוק העבודה מאוחר הרבה יותר וכפי שאנחנו יודעים הרפואה משאירה אותנו הרבה יותר שנים זאת אומרת שני הדברים משתי הקצוות אתה מאבד את החוטים נכון בסופו של דבר אחרי המון לחצים מהסביבה שלי מאנשים יקרים לי כן מאנשים שאני עובד איתם אנשים שהם זה ואנשים במעגל שלי, הם אמרו לי, אתה חייב לעשות את זה, אפילו רק בגלל ההטבות, אוקיי? רק בגלל ההטבות. נכון. ההטבות כבעל חברה לעובדים. עשיתי את זה בסופו של דבר, ואז הגיע התחקיר פנס... הצדקתי את כל החששות שלך. אני אומר מראש, אני כשנכנסתי, צריך להבין, אני בן 41, אז תעשה את החישוב, כשנכנסתי, נכנסתי all in. לא נכנסתי, אני לא שם 14 שקל בחודש, כן? Mm -hmm. גם שם הרבה כסף, וגם שם את כולו במסלול מנייתי. בכלל, בשום שלב, לא עבר לי בראש, אני מודה, לא עבר לי בראש לעצור ולהגיד, כבן אדם שמבין בשוק ההון, שנמצא בתוכו. במה משקיעים? כי אתה יודע מה חשבתי לעצמי? מה זאת אומרת, משקיעים ב-SNP, מה זאת אומרת, מה משקיעים מה משקיעים? כן. במדד אה, משה? אז... יעקב אתה מתכוון. <laughs> יעקב, סליחה, במדד היעקב. <laughs> השוק שלי הוא... הוא, הוא... אני קודם כל בשוק בכלל מהדבר הזה, אני, אני מרגיש קצת טמבל, אני חייב לומר, שמעולם לא הסתכלתי במה זה מושקע. אפילו הטפתי פעם לאימא שלי שאמרה, אני הייתי בזה ובזה, אני לא אציין שמות של חברות, ורק המפסידה אמרתי לה, בסדר, כי יש לך מושג במה את משקיעה, אני לא מאמין שאמרתי לה את זה אפילו. שאני לא יודע במה אני מושקע בפנים. ואני אמ�, חייב לומר לך שאחרי כל הסיפור הזה, אני לא יודע מה לעשות. כי זה לא שיש, זה לא ש... אה, אוקיי, אז euh, אני עובר לחברת איקס, הם תותחים, זה הכל, לא מחכה ולא כלום, זה ה-SNP, הם קונים אותו כל יום, בבוקר תרי את ה-SNP, את ה-SPY. כן. אז זה לא, אתה, אתה מבין, זאת אומרת, השארת אותנו עם איזה מקום שהוא הוא, אה, פתח את העיניים שלנו, אבל זה לא שאני יכול, אתה יודע מה אני הולך להשקיע בארה״ב, זה עוד <עד> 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 לא הסתיים, חכה. אני בטוח. אני חייב לומר לך שלי הייתה מחשבה בתוך כל הדבר הזה לבוא ולעשות אחורה פנה, אני ככה מודה, אחורה פנה, תודה רבה, כולה אני, אתה יודע, בזמן הזה קצר, אחורה פנה, אני, דולר קוסט אבראג', כל חודש קונה מהזה וזה, יש עם זה בעיה, זה לא פנסיה, זה משהו אחר לחלוטין. אז זה לא שיש לי כלי, אתה מבין? אז אני חייב לומר שאני שומע את זה מהמון אפרופו מאזינים. המון אנשים שנורים אותי אומרים, אבל מה עושים? אז, אז יפה. בואו בוא נדבר על זה שנייה, כי זה, זה נושא חשוב, כי הוא נושא באמת מאוד חשוב, שמעסיק אותי הרבה בשבועות האחרונים, מביא אותי לכ, לכדי כעס, ריבים, אה, טרולים וכל, וכל מהן דהו. לא הגעתי לתחקיר פנסיה מתוך איזה כוונה לתפוס, או זה באמת שלא, זה הרי הגיע מתוך דברים מוזרים שקרו ברקע, שאמרתי, אני חייב פעם אחת זה, וגם מעטים יודעים, חלק מהגילויים קורים תוך כדי שאני מקליט את הסרטון. כאילו, לפעמים יש דברים שפתאום נופל לי הסימן, תוך כדי שאני מקריא את השורות, אני פתאום קולט דברים ואני אומר לעצמי, ניו? ניו? כאילו ממש ככה, זה אשכרה נשבע לך, קרה, במהלך, לא, לא תזהר, יעקב נגיד ראיתי לפני, אז זה היה קל, אבל לא ראיתי. עכשיו, בוא נתחיל מזה ששנים זה ככה. זה אומר שזה שלא קיבלנו פתרון תוך שבועיים למה עושים, אפשר להירגע. זה מבאס, זה קשה, זה זה, הכל נכון. אבל אנחנו שנים לא עושים כלום. אני לא יודע אם זה יהיה בתחקיר חלק ג' או ד', אבל אתה יודע, יש מסלולים שנקרא מסלול הלכה. מסלול הלכה לדוגמה, הוא מסלול כנראה של דתיים חרדים שצריכים הכשר וכל דבר אחר. בקרנות הפנסיה יושבים אנשים מאוד מאוד חכמים, רק מסלול הלכה ב-2020, כשהשוק, כשהשוק עשה 16%, אחוז, מסלול הלכה עשה 2 אחוז, 2.3 אחוז. נכון, הם חתמו על זה והם הסכימו ובלי סיכון, וכל ההסברים נכונים. אבל יש גבול לנקודה שבה אתה אומר, האנשים האלה פשוט יגיעו לגיל 67-70 ולא יוכלו לצאת, אנש... כולנו, לא רק מסלול הלכה, כולנו לא נוכל לצאת לפנסיה. כי לא היה מספיק כסף, זה חוזר להוצאות מול ההכנסות. לא היה מספיק כסף. ומשם זה נכנס לתוך איזה מערבולת כזו, שאנחנו נפתור אותה. כי דיברנו על זה לפני השידור, אני, כבר, אני מופתע שלא קמה עדיין קרן פנסיה אחת, שכבר אמרה, חבר'ה, אנחנו, מה בעיה? אני מקום רביעי, אני רוצה להיות מקום ראשון? תחשוב, אם אני מקום רביעי, אני רוצה לקבל את כל הכסף של האנשים, אני מתקשר למיכה סטוקס, אני אומר לו, מיכה, תקשיב, בוא תעלה אותי לשידור, אני מציע שתי תוכניות. מסלול מחכה S&P, 70 אחוז קונה SPY כל חודש, יש לך בעלות על מניות כך, בבקשה. אנחנו נותנים לך את הטבות המס שמגיעות לך, מסגרת פר, קרן פנסיה, אבל אין לנו, אנחנו כאילו עושים את זה בצורה מתוחכמת יותר, פחות, לא משנה מה, גובים ממך דמי ניהול. נראה לי נורא פשוט, נכון? אבל זה עוד לא קורה, וזה יקרה. זה יקרה כי בסוף יש מאחורי זה כלכלה, יש המון כסף, ואנשים ירצו את הכסף הזה. מה מבאס אותי? מבאס אותי בסיפור הזה, זה שהם עשו את זה, הם עשו את זה, זה שאנחנו עלינו על זה, עלינו על זה, זה שייקח זמן עד שזה יתקן, זה ייקח זמן. מבאס אותי, שה... וזה אולי, לא אולי, זו דעתי וזו התחושה שלי, שהם מנסים להפעיל כל מיני כתבות וכו' וכו' כדי להוריד אותנו מהרעיון הזה. כאילו, וזה מבאס אותי, כי בסוף מצאנו דברים באמת באמת לא פשוטים להבנה. ואז אחרי זה לקרוא כל מיני דברים כמו, זה בכלל לא חשוב התשואה, חשוב הדמי ניהול, או דברים כאלה, אתה אומר די, נו, בן אדם שכתב את זה, בחייאת. ועוד ועוד. אז יהיה פתרון לפנסיה. אני, אני אופטימי, אני מאמין בכלכלה חופשית. זה לא התחייבות, זה לא שום דבר, אבל אם לא תקום קרן הפנסיה שתעשה את זה בסוף, מישהו יקום. יהיה איש עסקים מספיק חכם שיגיד, בואנה זה מאות מיליארדים, ברור שאני אעשה <laughs> את זה, כאילו, יש מספיק אנשי עסקים חכמים. צריך אחד, לא צריך יותר. והוא יחולל את המהפכה, כמו שקורה בהרבה מאוד דברים. זה יקרה. אז ייקח עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שלושה, זה יקרה. וכן, כל אחד צריך כבר היום לשאול, אפרופו עצמאים, וגם שכירים, קרן ההשתלמות להפסיק להשתמש בה לקנות אוטו. אלא להמשיך, כי בסוף היא לא ממוסה. יכולה להמשיך לצבור. וחסכונות, וכן, יכול להיות ש... הוויקל, הצינור שנקרא פנסיה, אולי צריך, לא אולי, צריך אותו, אבל להגדיל הפרשות אחרות, לא יודע, כאילו ממש לנהל את ההון שלנו בצורה אינטליגנטית, כי מי ידאג לנו? אמיתית, מי ידאג לנו? מה, בגיל 67 כשאני רוצה לצאת לפנסיה, מה, הם יגידו לנו, אה, טעינו? או התשואה היא לא התשואה? או מה, מה זה יעזור? אז זה כבר באמת too late. אז אולי נשמע מורבידי וקשה, אבל אתה יודע מה? טוב שעלינו על זה בגיל, לא משנה באיזה גיל דרך אגב. לי זה לא נשמע מורבידי בכלל, זה נשמע לי מלא תקווה. נכון. כי זה נשמע לי משהו שהוא עדיין ב... בסגלנו. בדיוק. Yeah. ולא משנה באיזה גיל אתה דרך אגב. כאילו, תשמע, תיקח, שני... תיקח בן אדם שאותו זמן פתח פנסיה, אותו, אותו זמן פתח קרן השתלמות, הוא אומר איך יכול להיות שקרן השתלמות עשתה הרבה יותר. עכשיו אתה אומר לעצמך, אותו בן אדם הפרש את אותה כמות על אותם תוך מסלולים, כאילו, אתה, אתה אומר איך זה יכול להיות, וזה קורה. במקרה הבן אדם הזה הוא אח שלי לדוגמה, אבל סתם דוגמה, נגיד, <laughs> כאילו, הוא אומר אני לא מבין את זה, איך זה יכול להיות. מיכה, תודה רבה. תשמע אודי, אני אנחנו... לא יודע מי שרד עד, עד עכשיו, אבל אני <אף> נהניתי מאוד, אנחנו היינו יכולים... חרוצים. אף אחד לא נמצא פה איתנו. זה היתרון שאפשר לעשות pause ולהמשיך אחרי. אנשים מסתובבים מסביב לעבודה, אתה עולה לישיבה, לא, לא, רגע, רגע, אני, יש לי פקק, פקק. אודי עוד תופר לו את הגולגולת, רגע, שנייה. אני תמיד נהנה מהשיחות שלנו, מי שלא יודע, אנחנו נפגשנו, כשהיינו בישראל בכנס, נפגשנו לארוחת ערב קצרה ממש, התחלנו בשש וחצי, כבר בשמונה הייתי בטוח שאני חוזר לחדר, ב-11 בלילה הפרידו בינינו בכוח, אמרו די, מכבים את האורות, תלכו. אז כיף תודה רבה אודי על כל השאלות על כל הפרגון על כל ה... מה זה מה זה? ניפגש ב-45 אלף. 45 אלף נעשה את זה ריטואל קבוע כל 15 אלף. ובזכותך זה גם גדל מהר כי אנשים עושים חיפוש אודי כגן אומרים אודי כגן מניות אני חייב לראות את זה. הלוואי שהיה לי קשר לזה אבל זה הכל אתה. ותודה על הכל ושוב בשם כולם כי אני איזשהו קול. של החבר'ה, אז תודה רבה, לא מובן מאליו, תודה שאתה משמש לנו באמת כזה עמוד בתקופה הזאת, ובתקופות בכלל, והלוואי שנראה ביחד ב-15 אלף הבא, אנחנו בכלל לא נב- מרוב ירוק, לא נדע מה קורה. לא נדע את שמחתנו. תודה רבה, מיכה. תודה, אודי, וכמובן, אם שרדתם עד עכשיו, תודה לכם, ניפגש בווידאו הבא, יאללה ביי.